שלום. שלום, שלום. שיח זה לענת המדבר בעברית, וזה צמח מדברי. הוא לא גודל גבוה, הוא ככה 30-40 סנטימטר. בקטעים מסוימים, בגדלים מסוימים. הוא פורח והפריחה שלו היא ממש במרץ. אתה לא צריך לחפש אותו, את הריח שלו ימשוך אותך אליו. וזה דבר שהוא טוב מאוד. העלים קטנים, אתה נוגע בו ביד ואתה כבר מרגיש אותו. אתה תשים את האצבעות אחרי שנגעת בשיח לכיוון האף, אתה תרגיש שכל מערכת הנשימה קיבלה ממש כזה דחיפה לפתוח את כל השרירים. למה זה עוזר? זה עוזר קודם כל לנשום טוב, זה אחד. לנקות את כל המערכת בגוף, כלי הדם, כל מערכת הנשימה, כל העקיבה. הוא עושה פלא בתוך הגוף. אין לזה סוף. וזה דבר פשוט, לוקחים כמה עלים, לא בהרבה, בקטנה כזאת, מרתיחים מים, שמים שם, מחכים קצת, נותנים לו לשבת טוב, וזהו, לקחת כמה לגימות, זה מר, חזק, אבל זה. תודה. שו יסמק יא זלמה? اسمي إبراهيم. איברהים. כן, שייח إبراهيم.